אני אסיים יומיים של אשפוז בבית החולים הדסה. רוצה להגיד תודה ענקית לבורא עולם על הנס הגדול שהיה לנו. תודה לפרופסור אבי ריבקינד על הטיפול המסור, בכלל לכל צוות טיפול נמרץ כירורגית, על הטיפול המסור שלהם, להנהלת בית החולים, בית החולים אספה, רופא, כמובן לעשרות אלפים מעם ישראל שהתפללו, למאות אלפים שציפו וקיוו. הרופאים ביקשו שהנוח, יש הרבה הרבה עבודה, אני כבר ביום שלישי חוזר, ואני אשתדל לאזן בין הדרישות של הרופאים, בין הצורך של עם ישראל. תודה לכולם.